זהו שוק תלפיות המפורסם של חיפה, שכרגע נמצא בשיפוצים, מבנה מתקופת הבריטים. ננסה להיכנס אחר כך לתוכו ולראות אותו טיפה מבפנים, ונראה איך שהוא יסתיים השיפוץ, איך הוא ייראה. אנחנו רואים את החזית הצפונית של שוק תלפיות בחיפה, מבנה אייקוני מתקופת המנדט הבריטי, והיום הוא עובר שיקום. וכאן אנחנו רואים את כל הדוכנים הרבים, שרובם כרגע מחוץ לשוק, למשל שוק בשיפוצים כאמור, אבל יש פה המון דוכנים ומסעדות, וחלק מהם גם במסגרת של הפסטיבל שאנחנו רואים פה, את פסטיבל הפטריות בשביל התו של עיריית חיפה. כל מיני סוגים של פטריות שמוכרים כאן בחוץ. ליד השוק ברחוב סירקין לתיאטרון בית 9, ואנחנו הולכים לשמוע הרצאה של אילה אלפרט על נושא הפטריות. אנחנו רואים פה קבוצה שמייצרת פטריות כמהין, חורפיות שחורות, מגדלים אותם. באיזה מקום אתם מגדלים? ברמת הגולן. באיזה מושב? שעל. שעל, יפה. לא ידעתי שאפשר לגדל אותם דרך אגב. ג'ין כמהין. עשינו מין משולש כזה, שאנחנו מביאים את הכמהין, ובעצם זה חתיכות, בעיקר דברים שהם קטנים מדי, לא יפים מספיק, כל מיני כאלו שהיו הולכים פעם לפח, אז משתמשים בהם בכל מיני דברים כדי להוציא מהם את הטעם, לתוך אלכוהול, יחד עם קבוצת אימפריה, הם היו הגוף המקצועי שנתן את הקוד לטעם וכאלו, וזוהרה, שהם היצרנים בסוף. אז יש פה ג'ין כמהין. ריבבתי אותו עם קצת טוני, קצת לימון, בואו ניתן קצת. איפה נמרוד? הנה הוא נמצא, גם המנכ"ל באמת של אחד הסיפורים הכי מסעירים בחקלאות המסעירה גם ככה של הגולן. בעצם מבחינה ביולוגית, זו משפחה די גדולה, זה כמו להגיד ירקות שורש. יש הרבה מאוד ירקות שורש, יש הרבה מאוד סוגים, זה יכול להיות גזר, נכון? גם מאוד שונים אחד מהשני. כשאנשים אומרים כמהין, למה הם מתכוונים? הם מתכוונים לאחד משני זנים. זה מה שנקרא בשפה המקצועית טיובר מלנוספורום, שזה הכמהין הצרפתית, החורפית, השחורה של פריגור, או טיובר מגנטום, שזה הכמהין הלבנה של אלבה. נכנסנו לתוך שוק תלפיות, שנמצא במבנה שהותקם בתקופת המנדט הבריטי. המבנה כיום עובר שיפוץ ושחזור, תראו את היופי שלו, יש לו מרפסת למעלה בקומה השלישית שמשקיפה על הנמל. כרגע הכל בשיפוצים עם קבלן. מי שלא מכיר, הכנף התלפיות בחיפה ליד השוק, שזה אחד המקומות המפורסמים של המקום. הכנף שמגישים פה.